שלום רב, רצינו להציג לפניכם את העבודה שלנו. קודם כל, לפני שהמערכת שלנו עובד, רצינו להסביר לכם איך אנחנו מפעילים אותה. בגלל הבעיה שיש באמת במחשב IBM 411, בגלל שהוא לא מזהה את הקונטקסט פסט הנכון, יש לאפליקציה שלנו שני מודים הרצה שונים. ניתן לקבוע אותם על ידי שינוי פרמטר ב-WebXML. הפרמטר הנדרש הזה פרמטר מוד. אם אתם רוצים להריץ את האפליקציה שלנו כמו שאנחנו הגשנו לכם אותה דרך המחשב IBM 411, הפרמטר של, הערך של מוד צריך להיות סרבר, אחרת זה צריך להיות local אם אתם מריצים את זה על ה-Virtual Machine. דבר שני, האפליקציה שלנו מוגשת עם ערכים התחלתיים כמו שביקשתם. לנוחיותכם ולנוחיותנו כשדיבגנו את זה, כל פעם תעלו טופקאט תהיה לאפליקציה להעביר מחדש, או פשוט יאפס לכם את כל הערכים. זה נוח לדבק, נוח לעשות בדיקות לחזור על הבדיקות. דבר שני, ההצגה שלנו תהיה מורכבת מכמה חלקים שונים שנחבר אותם בסוף ביחד, פשוט אחרת אנחנו לא מצליחים להקליט אותם. אז כדי לקבל מידע או לעשות פעולות, החלטנו לעשות כמעט כל הממשק שלנו דרך המפה. אם אנחנו רוצים לקבל מידע על המשימה, אנחנו לוחצים על מרקר שלה, מקבלים את כל המידע הנדרש. אותו דבר גם לגבי הקבוצות. מאוד חשוב להבין, החלון הזה זה חלון גנרי עבור כל הקבוצות, בהינתן האם אתם משתמש שרשום לקבוצה או לא שייכים לקבוצה, אתם מקבלים תצוגה שונה עם אופציה הפעלה שונות. אותו דבר גם חלון מיוחד בסוג כזה כמו וידג'ט כזה שמתאים את עצמו עבור המשתמש, קיים גם עבור המשימות. במשימות מצב שונה, חוץ מכאילו בקבוצות ראינו שאם אנחנו לא שייכים לקבוצה אנחנו יכולים להצטרף אם בקבוצה יש מקום פנוי. ויש עוד כמה דברים נוספים, למשל אם קבוצה הייתה רשומה לאיזושהי משימה שלא סיימה לבצע, אם אנחנו רשומים לקבוצה הזאת אז יופיע כפתור שנוכל לדווח על סיום המשימה. עכשיו בואו נראה איך אנחנו מוסיפים משימות ואיך אנחנו מוסיפים קבוצות. אז על ידי לחיצה שמאלית על המפה בקורדינטה שף איפה שלחצנו על לחיצה שמאלית, אנחנו מקבלים חלון שאנחנו יכולים ליצור משימה חדשה. גם פה בדיקת נכונות מתבצעת על ידי gQuery. בכלל עשינו שימוש נרחב באג'קס וכמעט כל תעבורה נעשתה דרך האג'קס. אנחנו עושים רפרש על כל העמוד רק במקרים שאנחנו מקבלים שגיאות על אג'קס מאג'קס, ואז כדי לחסוך לנו קוד אנחנו החלטנו פשוט לעשות רפרש על כל העמוד. והנה אנחנו רואים שנוספת לנו משימה חדשה. על ידי לחיצה שמאלית ימנית על המפה נוכל ליצור את הקבוצה. בואו ניצור משהו גדול גם ככה כדי לחסוך לנו אחרי זה לטסטים, להסברים. נעשה כאילו קבוצה שלנו מסוגלת לעשות הכל ונקרא לה הסבר זה best, כי מוסיפים קבוצה חדשה. הנה היא מופיעה. עכשיו בגלל שאנחנו שייכים לקבוצה אנחנו רואים בדיוק מי אנשים ששייכים לקבוצה, אנחנו יכולים לצאת מהקבוצה ולקבל כל ההסברים על הקבוצה. עכשיו בואו נלחץ על משימה שאנחנו בטוחים שיכולים לבצע. הנה הממשק שלנו מציע לנו, בגלל שאנחנו שייכים לקבוצה מספר 9 והקבוצה שלנו מסוגלת לעשות המשימה הזאת, אנחנו יכולים להירשם למשימה הזאת. והנה שוב עם אג'קס אנחנו עושים רפרש
כאילו עושים, רק מרפרשים את החלון, לא מרפרשים שום דבר אחר, הכל נעשה באג'קס, ומקבלים ממשק חדש, כאילו הקבוצה שלנו מספר 9, עכשיו אנחנו רשומה למשימה, ואנחנו יכולים לדווח על סיומה. אותו דבר אפשר לראות שכשאנחנו לוחצים על המרקר של הקבוצה, אנחנו רואים שהקבוצה שלנו רשומה למשימה, שמשימה היא מספר 8, אנחנו לוחצים על משימה מספר 8, יכולים לקבל כל הפרטים, ושוב, החלון הזה עבור המשימה הוא גם גנרי. הוא מופיע בעוד כמה מקומות, תשימו לב שהחלק הזה זה בדיוק אותו חלון שראינו כשלחצנו על המכפיר של המשימה. פה אנחנו יכולים לדווח על סיום המוצלח של המשימה. הנה, סיימנו. עם זה. בואו נראה לכם שהקבוצה באמת סיימה את המשימה. עכשיו בקבוצה גם מופיע שההיסטוריה של המשימות שהיא סיימה. הנה כל המידע הדרוש. עכשיו נראה שאי אפשר המשימה שסיימנו. עכשיו נירשם על משימה, ועכשיו ננסה להחתים את אותה קבוצה, בדיוק אותה קבוצה על עוד משימות. בגלל שיש לנו פה הסתרה של המידע שגם קבוצות ומשימות שנתתם מופיעים באותם מקומות, אז אי אפשר לראות אותם. אז בשביל זה בנינו ממשק חיפוש, אז אפשר לראות שיראה לנו את כל המשימות שעוד אף אחד לא נרשם עליהם, מקבלים את המשימות האלה. ואנחנו רואים שלמרות שהאביליטי שלנו של הקבוצה שלנו מסוגלת לעשות את המשימה הזאת, אבל בגלל שהיא כרגע מבצעת משימה אחרת, אנחנו לא יכולים להירשם עליה, ואנחנו לא שייכים לקבוצות אחרות שמסוגלים לעשות את המשימה הזאת, בגלל זה אין לנו אפשרות לעשות שום דבר עם המשימה הזאת. בכלל, זה ממשק החיפוש שלנו. חוץ משאפשר לעשות חיפוש לפי המילים, אנחנו יכולים לראות רק את הקבוצות שאנחנו שייכים אליהם, ורק את המשימות שאף אחד עוד לא ביצע אותם. וכמו שאמרתי, אפשר לעשות חיפוש לפי המילים. השיטה של החיפוש היא עובדת כמו פילטר. החיפוש מתבצע על תוצאות החיפוש הקיימות. בגלל זה אם אתם רוצים לעשות חיפוש על כל המאגר נתונים, אתם תצטרכו קודם כל לאפס את התוצאות הקודמות. נראה את המילה כמו שביקשתם, בוא נגיד חיפה search. הנה בדיוק את המשימה שהגדרתם, אנחנו מקבלים את התוצאה שלה. אפשר לעשות פה, עשינו טיפוס טיפה מתוחכם, אפשר לעשות חיפוש לפי abilities ועוד כמה דברים. ברמת העקרון, העדפה של החיפוש לא לעשות שורות ארוכות, אלא לעשות מילה, ככה תוצאות הרבה יותר טובות, הרבה יותר מדויקות. פשוט לשרשר את החיפוש על עצמו. כמו שאמרנו שהחלונות האלה הם חלונות גנריים, ובדיוק את אותה מידע אפשר לקבל בחלקים האלה. בדיוק אתם רואים בדיוק אותם חלונות, ואפשר, אם זה יותר נוח, לעשות בדיוק אותם תוצאות, אותם פעולות דרך הממשק הטקסטואלי כזה. בנוסף אנחנו יכולים גם לצאת מהקבוצה. בגלל שאנחנו חברים בקבוצה, אנחנו יכולים פשוט לרשום לעיתים, מתרים אותנו שאנחנו היינו מנהלים של הקבוצה הזאת, אז בגלל שאנחנו עוזבים אותה היא נמחקת, ובדיוק נמחקו נמחקה את המשימה שלנו וכל את הקבוצה שלנו והמשימות שעוד תלויות בה. חשוב להגיד לנו שהכל מתבצע באג'קס, ממש הכל, אז אם אנחנו לא עושים רפרש על כל העמודים, לא שולחים אותו, לא מקבלים חבילות של כל עמוד עצמו, והתקשורת בין קליינט סייד ולסרבר סייד בחלק הזה מתבצע על ידי ווב סרוויסים שאג'קס מתקשר עם ווב סרוויסים שמימשנו.
גם את החיפוש זה פשוט קריאה לווב סרוויסים שלנו, ובואו נראה לכם את הווב סרוויסים שעשינו. זה בדיוק הדוגמה שביקשתם. בגלל שהמאגר שלנו עכשיו טיפה שלנו נקבל תוצאות שונות. הנה אנחנו מקבלים את התוצאה. אפשר לעשות search כמו שביקשתם. אוקיי, קיבלנו, עשינו טעות, הנה מה שהיינו צריכים לקבל. וזה הכל. נהנינו מאוד לעשות את העבודה, היה כיף, נקווה להמשיך גם בפרויקט. תודה רבה, ואם יש לכם שאלות תשלחו לנו מייל, דברו איתנו, נשמח להסביר לכם. תודה רבה ולהתראות.